מה קורה חברים? היום אני הולך לדבר איתכם על דבר מטורף, על רחפני מרוץ FPV. זה הדבר המטורף הזה שאף פה סביבי. הרחפן הזה מגיע למהירויות אדירות ומשנה את כל כללי המשחק בצילום. אמנם הוא לא נועד לצילום, אבל עושים איתו דברים משוגעים. אני גל ישאב, והיום אנחנו הולכים לדבר על רחפני מרוץ. אז בזמן שאתם צופים ביכולות ההטסה המדהימות של ליאור, שאיתו נשוחח בהמשך, אני אפרט קצת יותר מהו רחפן מרוץ. נתחיל מהשם שלו, FPV דרון. FPV אומר First Person View, או בעברית נקודת מבט מגוף ראשון. כאשר מטיסים את הרחפן הזה, עושים זאת בעזרת משקפיים שדרכם רואים את נקודת המבט של הרחפן. כל הסיפור התחיל בעצם מהספורט של תחרויות רחפני מרוץ. הרבה לפני שכל הקטע היה פופולרי, הכל היה די מאולתר. להבדיל מהיום שכבר אפשר לרכוש חבילות מוכנות של הרחפן בתוספת שלט, משקפיים וכל מה שצריך, פעם אלו שהיו מטיסים היו בונים הכל באופן מאולתר לחלוטין מכל מיני חלקים עם הרבה ניסוי וטעייה. להבדיל מהרחפנים הפופולריים של DJI שאנחנו מכירים בשוק, שלהם יש חיישנים או כל בן אדם ללא שום רקע יכול להטיס בקלות, פה מדובר בסיפור אחר לגמרי. לרחפני FPV אין שום חיישנים כלל והכל תלוי בידיים שלכם. לכן הרבה לפני שמטיסים את הרחפן בעולם האמיתי, מתאמנים בסימולטור ממוחשב. כי אם לא, סביר להניח שתרסקו את הרחפן מיד ברגע שתעלו אותו לאוויר. כל טוב. אז בעצם מעולם של תחרויות מרוץ, שבו המטרה העיקרית הייתה לשבור זמנים וסיים, התפתח לו לאט לאט עולם ה-FPV לכיוונים שונים. הוא אחד מהם צילום. באופן מאותר לחלוטין, התקינו על הרחפן מצלמת גופרו והתחילו לצלם. חשוב לציין שלא בהכרח כל מי שיודע להטיס בצורה מהירה ומדויקת ידע גם לצלם. לכן אחד השמות הבולטים וללא ספק משנה עולם בתחום הוא ג'וני, המכונה ג'וני FPV. בחור צעיר שמגיע עם רקע מעולם הצילום, תפס תאוצה אדירה כאשר התחיל להשתמש ברחפן מרוץ ולפרסם את כל הצילומים המרהיבים שלו ברחבי הרשת. עם הזמן התחיל לעבוד עם חברות מוכרות מאוד בעולם ששכרו את שירותיו. ומהר מאוד גם בהוליווד הבינו את המצב והתחילו לנצל את הרחפנים, כמו שאפשר לראות בקליפ הזה של ה-Changesmokers שמשלב צילומי רחפן מרוץ שגם צולמו על ידי אותו ג'וני FPV. בעידן הדיגיטלי של היום, שבו יש המון תוכן ברשת ולאנשים כבר אין סבלנות לצפות בתכנים ארוכים, אחד היתרונות האדירים של רחפן FPV שהוא מאפשר לנו להראות המון חומר בצורה מהירה. אלו למשל צילומי רחפן מרוץ מהפרויקט שאני ודניס שרקוב עשינו בקפריסין. הרחפן אפשר לנו לקבל נקודת מבט שונה וליצור משהו ייחודי גם בעולם שכבר בו יש כמויות אדירות של תוכן מהסוג הזה, וכך יכולנו להבדיל את עצמנו בעזרת השימוש בכלי הזה. Warning, low battery level. FPV game. הטסת רחפני מרוץ היא לחלוטין משימה לא פשוטה, דורשת המון המון זמן של אימונים. הדברים בקולות יכולים להשתבש, והתרסקויות של רחפני מרוץ הן קטלניות ומסוכנות ביותר. למעשה אין מטיס רחפן מרוץ שלא ריסק רחפנים כמה או כמה פעמים. במהירות מאוד גבוהות הרחפן מהווה איום רציני, ואם יפגע באדם יכול לפגוע בו בצורה קטלנית ביותר. לכן התחום מאוד מסוכן. טוב חברים, אז כמו שראיתם אחרי הסרטונים המטורפים האלה, בשביל להטיס את זה דרושה מיומנות מטורפת. שנים של ניסיון, ואתם בטח תארים לעצמכם שאנשים שעושים את זה איזה מין יוצא חיל האוויר או אנשים מטורפים כאלו או אחרים. אני רוצה לקרוא שנייה לבן אדם שכרגע צילם את מה שראיתם. אתה יכול לגשת לנו בבקשה בחור? חברים, זה ליאור. ליאור, ספר לנו בן כמה אתה. אני בן 17.
הבן אדם בן 17 חברים. אני בגיל שלו, אני לא יודע איפה הייתי, אבל בטוח לא הייתי מטיס כלי כזה מטורף, שדורש זמן תגובה כל כך פסיכי. כאילו, אתם לא מבינים איך הוא מתקרב לדברים הקטנים. ליאור, אני חייב לשאול שאלה, אחי, חייב להבין מאיפה התחיל כל הדבר הזה, איך זה קרה, איך זה נגע בך, ואז מה היו הצעדים הראשונים שלך בשביל באמת לתפוס את השלט בידיים ולצאת בביטחון ולהטיס סביב אנשים, כי דבר כזה, בידיים הלא נכונות, יכול להרוג בן אדם. אז איך, מה הדיבור, אחי? אני רוצה לשמוע את זה. התחלתי לראות סרטונים ביוטיוב, גיליתי את ה-FPV, גיליתי את כל הרחפני מרוץ, קניתי שלט, מתחיל, והורדתי סימולטור, והתחלתי להתאמן, ופשוט התאהבתי בזה. בעצם סימולטור זה שאתה מטיז במחשב, כאילו. אתה לא יכול להטיז ממש משהו פיזי בחוץ, אלא אתה לומד את זה במחשב, כי שם אתה כמובן יכול לעשות טעויות וכאלה. בדיוק, שם אני יכול בלי לפחד ולשבור וכאלה. התחלתי להתאמן בסימולטור, והתאהבתי ב-FPV, התאהבתי בשוטים שאתה יכול לקבל מזה, בפרי סטייל. מטורף, אחי, מטורף, שפור, אחי, קודם כל, אחי, אתה עושה דברים מטורפים, אחי, כאילו, האנשים כמוני שהם צלמים ובאים מהתעשייה, אחי, רואים את הדברים שאתה מוציא, וזה פשוט פסיכי. אני בתור אחד שמטיס רחפן פשוט, אני תמיד דחוץ כשאני מטיס אותו. הדבר הזה זה בכמה וכמה רמות, אחי, אז קודם כל שפו ענק, אחי, על מה שאתה עושה, זה מטורף בעיניי, אחי. כמה פעמים יצא שבאמת התרסקת או ריצקת או דברים נשברו, איך זה עובד, הסיפור הזה? אז בהתחלה, כמו כל משהו חדש שאתה לומד, אתה טועה הרבה פעמים ואתה מתרסק, ולאט לאט אתה מתחיל ללמוד לא להתרסק ואיפה עשית את הטעויות שלך, ו... אתה פשוט לומד מטעויות ומתרסק פחות, אבל תמיד בשביל להשתפר קדימה, אתה תמיד צריך, אתה יודע, להתרסק ולשבור כמה דברים בדרך בשביל להבין. כאילו, איבדת כמה מצלמות בדרך, אני משער לעצמי. כן, כמה. וואו, הבנתי, אחי, מטורף, הבנתי. טוב, חברים, אז אחד הדברים החשובים פה זה כמובן זהירות, אז כמו שאתה אמרת, וגם אהבתי את התשובה שלך, התחלת עם הסימולטור והתחלת ממש בזהירות לפני שלקחת את זה בחוץ. מה עם לגבי, אפילו היום עם כל הניסיון שלך, מה עם הטסה במקומות ציבוריים שיש בהם אנשים, איך אתה מגיב לזה? איך אני מגיב לזה? שזה תמיד צריך להיות, זה תמיד צריך לעשות ברמה הכי מקצועית שיש, ברמה הכי בטוחה שיש, לוודא שאין אנשים, שהשטח נקי שאתם בודקים לפני זה, ופשוט לוודאות שאתם לא מסכנים חיים של אף אחד ואתם לוקחים בטיחות בדבר הכי ראשון שיש. מקום ראשון זה בטיחות, וזהו. מדהים, אחי. תודה רבה, תודה רבה. אז בעוד שעולם רחפני ה-FPV מתפתח בקצב מהיר מאוד, הוא נהיה מאוד פופולרי בזמן האחרון, ובאמת, תוכלו להתחיל להטיס בצורה הרבה יותר פשוטה מהחבר'ה שעשו זאת בהתחלה, עדיין ההתעסקות עם רחפן מרוץ הרבה יותר מסובכת וקשה מאשר רכישה של רחפן של חברת DJI שניתן לרכוש בחנות. יש המון קשיים עם רחפני ה-FPV מכיוון שבגדול הכל עדיין די מאולתר. לכן קחו בחשבון שאם אתם רוצים להתחיל להתעסק עם זה, תצטרכו לפנות הרבה זמן למחקר, ידע וברורים והתעסקות של ממש בהרכבת ובניית הרחפן. אם נהנתם מהסרטון, אני אשמח שתעשו לייק, תגיבו ותירשמו כמנויים לערוץ שלי. על מנת לראות עוד תכנים, אתם מוזמנים לעקור אחרי באינסטגרם ולהיות מעודכנים בכל התכנים החדשים שאני מפרסם. תודה רבה שצפיתם וניפגש בפעם הבאה.